שהיה ידעתי בעל פה. ואתה למדתי גם את ה... אתה מבין, יש לך רצון ללמוד. אתה עושה את זה כל יום קצת, כל יום קצת. עכשיו אני נותן לנכדים שלי, מי שמשמעים לי את זה בעל פה, נותן להם פרוטות. שילמדו. ומה שנמדים בקטלות, זה נשאל לעולם. זה כבר מחרות במוח יהיה זקן, לדע את הפסוקים האלה בעל פה, לדע את המזמורים בעל פה. ואני מייעץ לכם כל אחד שיש קטן, הוא אומר לו, תשמע, תשמע לי את בעל פה, אתה תקבל כך וכך. תחילה נותן לו מזמור קטן, נותן לו כמה פסוקים, אחר כך עד המזוגים, חוזר, קח. נותן לו סוכרמים, לא, אין כלום. תיקח, תלמד, שוקולטה בחינם אין, צריך לשלם עליה. ככה חילקנו את הילדים, כן? נתנו את זה, תקבל. אז מתחרים עכשיו ביניהם מי ייקח יותר. תראה, אתה צריך להכניס להם, איך להכניס להם בראש? זאת אומרת, צריך לבוא לא לשמוע לך. אבל כשהשוקולטה היא טעימה, הוא רוצה את השוקולטה. בתוך שלא נשמע, אבל נשמע. ככה אני חינקתי את כל הילדים שלנו את הלך. אה? איך הייתה, אני יודע? כן, כל הזמן. אה? כן. ואבא, אבא, הרבה, אין מה לדבר, לא עוד כולם, כולם, כולם לומדו תנ"ך. בואו נמשיך עוד הבא. ככה אני מייעץ לכם, כל אחד אחד יש את הבנים שלו. אפיק בלש, שדם. מדי, מה, הוא בא עליי, אתה נותן לו לאכול ולהתלבש את זה בלש? אתה אומר לו, אתה למד, אין לו, אין לו, אין. ותיתן התחלות ביניהם. קצת, לא הרבה. תחילה תשמע את המזמור הזה, תחזור אותו בעל פה. כאילו? אם יש לך שניים שלושה, אז מצוין, אז התחלות ביניהם כבר. בואו נמשיך, גמרתם? איפה אנחנו? קדיש. הגיע הזמן. האם הרמב״ם גורס את העלינו לשבח? איפה הגענו? איפה הגענו בפרשנות שלנו? איפה הגענו? אנחנו ב... יש שם רבה קראנו? לא, לא קראנו, איפה הגענו? יש שם רבה מברך קראנו, כן? אחר כך ממשיך הקהל והשליח סיבור לומר יהיה שם רבה. יש שם רבה מברך כאן, לעלם לעמיה, כמו בקדושה, מקביל לחיות. אתה הולכת, כן? כן, צריך. אחרתי משלו, כן. חיים טובים. אתם רוצים להמשיך את שם הרבה? יש שם הרבה, כן, יש שם הרבה. יש שם הרבה מברך לעלם ולעלם מעלמיה. מה זה יש שם הרבה מברך? היא שמו הגדול לבורך זהו. אנחנו אומרים, התקדל והתקדל שם הרבה. אז התשובה באה, אמן, יש שם הרבה מברך לעלם ולעלם מעלמיה. מה זה נגמר? כל מה שמוצאים להשתבע מפאר, לא אומרים אותה. זה העיקר הקשת, אמן. אמרת, התגדל וכדי שם הרבה, יש שם הרבה מברך לעלם ולעלם מעלמיה. אחר כך השתבח, ברק והשתבח, אומר אותה בעל הבא, אמרו, לא אני צריך לומר אותה. החזן הוא גומר את זה. כשישראל וגלו, אחר מן הודו, אני אומר שם הרבה לעלם ולעלם מעלמיה, אתה רואה לעלם ולעלם מעלמיה, כמו בקדושה, מה, איך אומרים? איך אומרים בקדושה גם כן? בקדושה? קדוש קדוש עצמי לא יכול לארץ כבודו, ברוך כבר יש מקומו. לעולם לעולם, אם לא חשב לעולם לא יצטרך לעולם, כמו בקדושה. והיא שמר הבא ורק זה בלבלה. כשישראל בגלות שבויים אומרים, היה גבורותם, אין רפותם, לא רותם, אומרים בקדיש, יהיה שמר הבא, פירושו שמו הגדול, האל הגדול, תרגומו אל הרבה. אבל מימי המלך דוד, שהתגדל והתקדש עם השם ברבים כבר, אמר יהיה שם השם מבורך מעתה, ועד עולם תרגומו יש שמה דה, שם מברך, בני לעולם לעולם מעליה. וכן מימי איוב, דעת הרמב״ם שכתב במורה נבוכים שהיה בימי דוד, הרי לא יודעים איוב, יש אומרים לא היה ולא נברא אלא משל היה, יש אומרים שהיה בימי דוד, ודעת הצוברים שהיה בימי אבות, או בימי משה, שטרם קיבלו שטר רבי ולחם השם, לא אמרו אהיה גבורותיו, אהיה נוראותיו, כלומר. השליח הציבור אומר יתברך, והקהל עונים אמן, היום לא אומרים ככה. שוחרר הלוך עושה ככה. שמר הבא מברך, לעלם ולעל מעלם היה יתברך אמן. הנה, לגמרי לך את זה. והקהל עונה אמן. וכן כתב רב עמרם גאון, ראי הקדמה. והרמב״ם, והרמב״ם גם כן הוא כותב ככה. וגם שוחרר הלוך עושה. אמן. יש שמר הבא מברך, לעלם ולעל מעלם היה אמן. כי אנו מתפנינים להשם שיתקדש ויתברך שמו.
התגלות. אתה אמרת, התגלת והתקרש מרבם, אין? כן. יש מרבם ורק לעלם לעלמם, היה התברר, אמן. מה שכתב אצל רמני, הרוצה מצווה מנבוחר, יאמר, אמן, יש מרבם מברך בלי יפצק. אין, הראי דברי אב, אלא מה אומרים? אמן. אמרו אמן, יש מרבם ברך. ואמרו אמן, עד התקדש מרבם. אבל יש מרבם ברך, מקבילה לדברי האופנים, בחרו כאלה שאמרו ברוך. כן. התקדש, קלוש, ברוך כבר השם מקומה. לכן, תמובן, זה שני עניינים נפרדים. אחר כך אומר הצעת ציבור, עוד שבע מילים של שבע להשם, והשתבח, והתפאר, והתרומה, והתנצא, והתעלל, והתעלל, זה השרת בו, אומר. לא העם, והתהלל. השבח השביעי והתהלל הוא השבח המעולה, שתמיד נעים זמרות צעיר, הלל בו את השם. הללויה, הללויה. הלל עניינו, הלל, הלל עניינו אור. מה זה הללויה? עניינו אור. מזה באה מילה בצרפתית, הול. כן? הול, איפה שיש אור. הלל עניינו אור. הילה, בעברית, הילה. הילה. גם כן עוד. שבעה שבחים. זה אותה מילה, הילולה. הילולה, שומעים לסדיקים וזה. אולי, זה גם להלל את הנתן, להעיר את נשמתו או משהו. אוקיי, אוקיי. אנחנו צריכים לומר, אמן יהיה שמי רבה. אמן, קודם כל. אמן. יהיה שמי רבה מברך לעלם לא על מעל מיה. יהיה שם השם מברך מעטה בעברה. עכשיו. שבעה שבחים להשם, והסתבח והתפעל בתורמם כנגד שבעה לקים. זה אומר המנהיג ואבן הירחים. אפשר גם כנגד ששת המעשה, ימי הבריאה, ביום השביעי, שבו שבת. וכן בקדושה השבח השלישי, ימלוך השם לעולם הללויה. בקדושה, השבח השלישי ימלוך השם לעולם. ואלא מכל, זה נכון. אלא מכל ברכתה. עוד אנחנו אומרים מן כל ברכתה, לא? לאלה מכל זה הנכון, ולא מן כל. איך כתוב בפסוק? באוכל מכל. תרגום, מכל לה. לא מן כל. לאלה מן כל ברכתה, לא מן כל, אלא מכל ברכתה. למה? הסיבה הוא פשוט. כשאתה עושה דגש בקו, למה עשית כדי שכזה? עשה לך עוד מין. אלא מכל ברכתה. ואוכל מכל בתורה. ואלה שרוצים לומר מן כל, אומרים לך, זה לשון עברית, אז אתה אומר כל. לא אומרים מן כל. כל לעז וארמית. בעברית כל. אם כן, איך תאמר מן כל? למה צריך? בתורה כתוב מכל. ואוכל מכל, בטרם לברך אורן. אלא מן כל, הנה, זה הנכון, ולא מן כל. ואוכל מכל, תרגום מכל ל... כלומר, לאדם, גם בקו, כלומר, אתה, זה בארמית, צריך לכתוב מן כל. או לא, גם בארמית מכל לה. לאלה, אתה, ארמית, לאלה מכל, לאלה בלשון ארמית. ברכתה כולה בארמית. כלומר, שבארמית צריך לומר לו, גם הפסוק והאוכל מכל, התרגום שלו מכל לה, לא מן כל לה. לכן טעות. האם יש קשר בין שפה הארמית והגמרא ש... שהמלאכים לא מבינים ארמית וכל זה, או רק כתבו את זה בארמית בגלל שהציבור... לא שמעתי לו את זה. יש גמרא שאומר, יש, זה מדרש? מדרש שאומר שהמלאכים אינם מבינים ארמית, נכון? אז הוא שואל, למה כתבו את הקדיש בארמית? אם זה קשור לאותו מדרש שאומר שהמלאכים אינם מבינים ארמית. הקדיש לא נתקל בשביל מבינים ארמית או לא. אנחנו לא משנה, הקדיש נתקל לקדש את השם. וכיוון שהעם דיבר ארמית, שכולם הבינו ארמית, העברית לא ידעו. אז תקנו להם את הקדיש בארמית שיבינו אותו כולם. כי הקדיש זה יסוד התפילה. כל העם יבין בארמית, זה פשט, בלי דרשות. עכשיו שלא מבינים ארמית. מי? עכשיו שלא מבינים ארמית. זה, כאן אתה רוצה לשנות אותו לעברית? כבר הלשון של ארמית, מדורי דורות. לא נשנה את התורה. זאת אומרת, זה דבר שנתקן ואמרו אותו אלפי שנים כך, תמשיך אותו, תלמד ארמית. אתה צריך לדעת ארמית, אתה מתרגם מונקלוס.
אתה קורא ארמית או לא? זה לא, זה לא. להפך, אתה רוצה ללמוד גמרא, אתה לא יכול ללמוד בלי ארמית. אז אם אתה לא יודע ללמוד... אבל רוב העם. לא, אז מה, אני אשנה בשביל עמדתי פשע שאני את ה... אני... אין איסטור לזה. ארמית היא הצפה השנייה, הצפה שדיבר בה העם. כן? וגם בשביל זה תקינו. ולא נשנה עכשיו את הלשון הקדיש בגלל שאנשים לא מדברים ארמית. אולי תלך לאנגליה, תאמר נעשה קדיש בעברית. למה? אנשים לא מבינים, לא אומרים לא ארמית ולא עברית. אז זה להם. אז לא דבר סוף. לאן המקור ברכת התשבחת, ארבעה שבחים, תשמעו את זה העיקר. ברכת שירתה, תושבחתה. כמו אנא אמר תושבחן. תושבחות, כמו שם, בתפילת בריך שמי. במשקל תורגמה. וכן תרגום יפציעו לפני כן, נא תרגמו תושבחתה. וכן היא גרסת עץ חיים בלדי. בלדי זה תימני, כן. תושבחתה. לא כמו הטועים שאומרים תשבחתה. אלא תושבחתה. אז מה נכון? תושבחתה. תושבחתה זה נכון. זה כך אומר, תראה, זה כתב נראה. נעיין אחר כך בארמית אם צריכים לומר. תושבחתה. אנחנו אומרים תושבחתה, לאללה. תושבחתה. תושבחתה בדיוק. וכי כזה גם הוא. לא תשבחתה. לא תשבחתה, אלא תושבחתה. כי אנחנו ראינו בסידורים שלנו תשבחתה, תושבחתה. תושבחתה, נכון, תושבחתה. אני אמר תושבחן, ובריך שמי איך אתה עובר, אני אמר תושבחן. כן, תושבחן, כן. זה בלשון, ערבית זה לשון. לאן למקום החתן של אתה תושבחתה, תושבחתה מלחמתה, ארבעה שבחים כנגד השגחת השם יתברך על העולם. הרמוז במילת אהיה, ברכות, שירות, תשבחות ונחמות. ארבעה שבחים כנגד השם יתברך על העולם. השגחת השם יתברך על העולם. מה עם השגחת השם? איך אומרים? השגחת השם יתברך על העולם. לא הבנתי, הרמוז במילת אהיה. לא ידעתי מה זה, אני בעצמי שכחתי. צריך לעיין איפה זה. מעניין, צריך לעיין. וכנגד שאומרים, לא, זה רק שלוש שני יש לי בבית. וכנגד שאומרים המלאכים, מלוא כל הארץ כבודו, ושאומרים הצבאים, ברוך כבוד השם, ממקומו, זהו. כנגד שאומרים המלאכים, כנגד מה שאומרים המלאכים, מלוא כל הארץ כבודו, זה צריך להיות שורה חדשה. אומרים שאומרים הצבאים, ברוך כבוד השם, ממקומו, טוב. אמר בישוע בדיבי, כל העוני אמן, יהיה שמי רבם ברך בכל כוחו. מה פירוש בכל כוחו? לא בצחקות. אלא כוח מחשבתו, כן? קוראים לו גזר דינו, מניין למד דבר זה? שאלה. קוראים לו גזר דינו? מניין. נראה לי, אני מחפש, נמצוא נימוק לכך, באיוב, שאמר, השם נתן והשם לקח, איש השם, איש השם מבורך, מעתה ועד עולם, ככה אמר איוב. ואז מה היה זה? בא השם, שב את שיבות איוב, ואסף השם את כל השני, יום למשנה, הוציף לו הרבה לטובה. כן, זאת אומרת שהפסוק הזה, איש השם מברך, מעתה ועד עולם, הוא כיסוי לטובה. כן? השם צדקה, איש השם מברך מעתה ועד עולם. והשם ברך את החלית יום מלשתו, ויהי היום לביאור הקדיש בלשון הקודש. זה מקור אותו רגע. התגדל והתקדש שמו הקדוש לקדוש ברוך הוא נכתב, ואין, הוא נקרא. בעולם שבנה כרצונו, וימליך מלכותו, ויצמיע שעתו, ויקרב משיחו בחייכם ובחיי כל בצל במהרה, ובזמן קרוב, וזה בעגלה. ובמהרה קרוב אמרו, אמן יהיה שמוע גדול מברך לעולם ולעולם ולעולמים, יתברך, מעל לכל הברכות הנשמעות שאנו אומרים בעולם זה, ושידי, היום שאנשים לא בבינים ערמית, זה להם בעברית. צריך להיות, למה לא תקינו לומר אמן ראשונה של הקדיש, אחרי דיבר האחר אותי? זה שאלה. כאשר אנחנו אומרים וחייכם, החזן מתכוון לאותם הנמצאים בבית כנסת, נכון? כן. ואיתם. מדבר איתם. נמצאים כאן, בחייכון, לא בחייהון, בחייכון. אוקיי. אבל כאן צריך להתבונן בנקודה הזו שאמרנו איזו מילה, איפה עמדנו אנחנו? צריך עיון. למה לא תקינו לומר אמן ראשונה של הקדיש אחרי דיבר אחרי אותי? הרי איך אני? התגדל והתקדש שמו הגדול, מה איפה? בעולם שברא כרצונו. וימליך וכותס עוד דבר, וימליך ויצמח. אבל התגדל והתקדש שמרבה, איפה התקדש? בעלמד דיבר אחרי אותי.
למה לא, לא אומרים, למה לא אומרים קדי, תאמן אחרים בעל מה דברך עושה? הבעל מה זה המקום בעולם, תגדל שמו בעולם, תגדל שמו בעולם שברק אותו והמליך מכותו. קצת קשה, אני עומד על זה. מה? אתם מבינים את השאלה? אבל בסוף כן אומרים אמן. אומרים אמן אחרי כל השבחים. אבל למה לא אומרים את האמן הראשונה? יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא פה בעולם שברק לתורו. זה המשך הפסוק. ואחר כך תוציאי וגם לי כבר קודם כל הם גדלים. למה? זו שאלה. קטרתי צריך עיון. מי שיכול להסביר לבקשה ברוך הבא. כמובן, מעלת הקדושה גדולה ממעלת הקדיש, כי הקדושה מלאכים מקדישים, ואנו עם ישראל, עם קדוש להשם שקידשנו השם בעזרותיו, זכינו לקדש אותו כשם שמקדישים אותו בשם מרום. הקדיש הוא תפילה שהתקדש שם השם לעיני כל הגויים בגאולת עם ישראל, ככתוב התגדלתי והתקדשתי לעיני כל הגויים, ועם ישראל יתעלה בקדושתו בעבודה השם בכל יום שבת ימי לקבלו על מלכותו. הקדיש אומרים אותו כל עוד שהגויים עובדים אלילים, ויש מי ישראל שאינם מאמינים אלוהותו יתברך, מזכירים את שם השם בשם אדנות. אדנות, אבל לעתיד לבוא, כשכל העולם יכירו את השם מקטנה ועד גדולה, ישראל יקדישו את השם כמו המלאכים. מה יאמרו? קדוש, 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 צבאות. זה יהיה הקדיש. הקדיש שאומרים על הנפטר, סגולתו היא בזה, שהבנים מתפללים בכוונה ובציפייה שיתגדל ויתקדש שם השם לעיני כל העולם בגאולה העתידה ביום בו גודל על מלך ישראל, שאז כל העולם יכירו בו. ככתוב ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ככתוב זה זכרי לדור דור. תפילה זו שהבן מתפלל היא תוספת מצווה לנפטר, כי הבן הוא ירך אביו, ובכך נשמת הנפטר עולה עוד דרגה בעולם הנשמות. היא תפילה על ביאת המשיח, תחיית המתים, שהנפטר שאומרים עליו קדיש, יקום תחיית המתים. בגודל ערכם של קדיש וקדושה, אין אומרים אותם אלא כשיש עשרה יצאי גדולים בשלושת רבעי ומעלה, וכן אסור לשבת בקדיש אם היה עומד. אבל איפה זה עניין של תחיית המתים בקדיש? איפה קדיש? אבל הרב כותב פה שיש, שנפטר אומרים עליו קדיש יקום בתחיית המתים. איפה זה כתוב? התפילה הזו שהבן מתעלל היא תוספת מצווה לנפטר. איפה התפילה הזו? קדיש, קדיש. פה, כשהוא כותב פה, שהקדיש... התפילה הזו שהבן... לא תודה. כן, איפה זה עניין? קדיש שאומרים על הנפטר, שבלעתי שהבנים מתפללים בכוונה שיתקדש שמו ברוך הוא. התפילה הזו שהבן מתפלל, היא תוספת מצוות הנפטר, ודאי. אבל איפה, כן, בהמשך... כי הבן הוא ירך אביו, הוא חלק מאביו. טוב. אז כאילו אבא חי, כן, הוא מתפלל. היא תוספת מצוות הנפטר, כי הבן הוא ירך אביו, כשהוא מתפלל, כאילו אבא מתפלל. טוב. וכך נשמת הנפטר עולה עוד דרגה בעולם הנשמות, ודאי, זה עוד מצווה, אז המת לא יכול לעשות מצוות, הבן רוצה את המצווה, והוא ירך אביו, אז זה זכות לאביו. ועוד קצת, היא תפילה על ביאת המשיח ותחיית המתים, איפה יש עניין של תחיית המתים? שהנפטר שאומרים עליו קדיש, יקום בשביל. הנפטר, הרי אנחנו מאמינים בתחיית המתים. הנפטר אומרים עליו קדיש, הנפטר יקום בתחיית המתים. לא. אבל אם זה כתוב במפורש בתוך הקדיש, תחיית המתים או... אם זה תפילה על תחיית המתים, על ביאת המשיח, שהנפטר שאומרים עליו קדיש... על ביאת המשיח יש, כן? כאשר אמרנו חכם, שאמרנו למעלה... ויסמך פורקנה. ויסמך פורקנה. וכשיבוא משיח תהיה תחיית המתים גם כן. אז זה כלול, זה כלול, נאמר, אוקיי. אולי ההסבר שזה בא אחר בעולם האמן היא באה אחרי התקדור הקדש ולא אחרי בעמד דיבר החרוצה, כי אולי הויניך מלכותה ויצמח פורקנה הולכת על בעמד דיבר החרוצה. בעולם שברא הקדוש ברוך הוא,
אמרתי לכם, שהיה צריך, שיש לי שקושה שהשאלתי אותה, יתגדל ויתקדש שמה הקדוש ברוך הוא בעולם שברא כרצונו. אולי זה ההפך, בעולם שברא כרצונו ימליך מחותה ויצמח ולקדם ויקרב. לכן, יש לא אומרים אמן אחרי ויקרב משיחי. יש הרבה שלא אומרים אמן, אשכנזים כאלה, ויקרב משיחי בחיים כל מיני מכון. הם לא אומרים ויקרב משיחי. אז יהיה ככה. יתגדל שמו הגדול מתי? בעולם, שימליך ברוך הוא, מתי יתגדל כשמו של הקדוש ברוך הוא? כשיבוא משיח, נכון? זהו בעולם שברא, איפה יתגדל? יתגדל בעולם שברא כרצונו, וימליך מלכותו ולעשות לו כנראה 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 כל זה, באותה יתגדל, יתקדש. זה כנראה יהיה התירוץ על הקושי שלי. הבנתם או לא? יתגדל ויתקדל שמו של הקדוש ברוך הוא, איפה, מתי? בעולם, באיזה, בעולם שברא, בעולם שלנו, וכאשר ימליך מלכותו בעצמם וחי יכול ובכל מברכים, ושיהיה בעזרנו, כמו שאומרים, ואומרו אמן. אז זה יכול להתקבל. מובן, הבנתם אותי או לא הבנתם? אז יהיה כתוב ככה. יתגדל ויתקדש, שומר הקדוש ברוך הוא, מתי, איפה, בעולם שבראשונו, מתי יתקיים, כשימליך מלכותו בעצמם וחיים כאלה ושיים, מתי זה יהיה רצון שבחייכם יהיה רצון שבימינו כאילו יהיה. ואז אומרים אמן. עכשיו על הקדושה. קדיש וקדושה בעשרה. זה בהמשך, אתם בדף הבא. לא, התגדל והתגדל והתגדל. נשאלתי שאלה, לא. צריך עיון. לא, לא. כן, כן. כן, כאן. כן. יש שאלה. למה לא תקינו לומר אמן ושבירה זה ברכת אלו? אין שאלה, זה איזה שמשך. זה צריך למחוק. לבאר כאן את זה. איפה? את זה, בעולם, מתי יתגדל? מתי? מתי יתגדל? יתגדל בזמן, בעולם שבירה זה לא? בזמן, בעולם ובזמן, בעולם ובזמן, בזמן, בעולם ובזמן, בעולם, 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 ובמות המשיח. זה יהיה ככה. אז הקושי עליך. בסדר. כמובן, כל מה שאמרנו. כן. הבנתם מה שקדיש, אה? דורש, גם הארמית הבנתם, וגם את התוכן של הקדיש. כן, כן. ולכן יש לו ערך רב. אומרים אותו לעילוי נעשו, אתה נפטר מפני שאני לא מעלה. אומרים אתה על נפטר מפני ש... גם הוא יחיה בחטא המתים, עליו גם כן. אבל זה מנהג ש... זאת אומרת, לא בראשונים, זאת אומרת, לא בגמרא, לא הייתה המנהג הזאת של לומר את הקדיש בשביל הנפטרים, כן? הרי כל התפילה והקדישים נתקנו, לא היו עדיין. התפילה כולה לא נתקנה רק אחרי החורבן, אחרי בית ראשון. אחרי החורבן בית ראשון, ותקינו את התפילה, תקינו גם את הקדיש. בזמן שהיה מקדש קיים לא צריכים משיח. כן. מקדש קיים. אבל כשנחלה במקדש, ואז לא צריכים תפילת המשיח שיבוא הגואל וכו', כן. אז נתקנה תפילה. אם לא היו חוטאים ישראל בבית ראשון, היה עולם אחר. ואם לא היה חוטא אדם הראשון בעצר, באכילת עם העץ הדעת, היה עולם הרבה יותר עליון מכל העולם שלנו. כן. בעבודותינו גרינו מארצנו ומתרחקנו מהמקום, אבל המעניין שאנחנו יודעים, תסתכלו על העם הזה, יש עוד כמו העם הזה. עם כל הצרות והגאולות והרדיפות והכל, הוא תמיד הכי מוצלח, הכי עשיר בכל מקום, הכי חכם. איפה? תראה, כל הבנים חמורים היו. כולם בוערים,
רק עם ישראל היה חכם עם התורה שלו. נכון או לא? במציאות. מה שיש, אתם רואים היום, אירופה והמדע והכל זה מדע חדש. אבל בכל זאת, כולם חמורים. וגם היום, רוב ההוגים הם בימות בר א', רוב העולם. יש מדענים, עכשיו התחילו בתי ספר, מה יודעים בתי ספר? אתם יודעים הרבה מאוד, כלום. מעט מאוד. אפילו בארץ שלנו היום, רוב העם הוא עם הארץ. נכון או לא? אתם יודעים או לא יודעים? כן. מסתובבים ברחובות. אלה עושים ככה, ואלה עושים ככה, אלה עובדים עבודה שחורה, וזה ככה. תיקח אותם, תיקח את הפועל. שאל אותו מה הוא יודע? הוא מה שהרדיו אומר לו, הוא שומע אותו וזה הכל. הוא לא יודע. האנשים שלומדים ויודעים מעטים מאוד בחוף, זה עם ישראל. אבל אתם יודעים יותר טיפשים. אין להם כלום. אתה הולך לאמריקה, סוחר זה סוחר, זה לא לימוד. לעשות, למכור ולהרוויח כסף, זה לא חוכמה. כן? זאת לא חוכמה. החוכמה היא מה אתה נותן עושר במחשבה שלך. נכון? אותו השחקן הכדורגל, חוכמה אין לו. הוא יודע דבר אחד, איך לבעוט ואיך לרבות. זה לא חוכמה. זה לא חוכמה של חשיבה. חשיבה מעוברת מכוח של חוכמה לעבודה של כדור. איך מנצחים את הכדור. זה הכל. נכון? זה כל החוכמה שלו. נכון או לא, תגיד. זה החוכמה שלו. איך להצליח להעביר את הכדור. כל הראש שלו נדור בכדור. מה קרה? איזה חוכמה יש בכדור? זה טיפשי ביותר. אתה מעשיר את המחשבה שלך? לא. המחשבה כולה הולכת לדבר אחד, לכדור. זה לא מחשבה. המחשבה היא עליונה. החשיבה האמיתית היא בעליונות. אפילו אתה עוסק בפילוסופיה. כן? אתה יודע מה דור המילה פילוסופיה? לא יודעים. כן, כן. חריפות. אהבת חריפות. לאהבה של חריפות. כן. סופיה זה פסק, אמרתי לכם. פילוס אהבה. יש פילולוגיה. בואו נבין עכשיו באמת, כשמסתכלים על העולם, במה עוסק העולם היום? תסתכלו. במה עוסקים באמריקה? או מי יעלה לשלטון. ואז מתחילים הרמאות והשקרים, איך זה, ואיך לפתות את האנשים, ומה לכתוב בעיתון, ומה זה, ומה זה, כן. איך להביא את האנשים אליי, וכל הכל בשביל מה? בשביל להיות, תפוס את המקום. בשביל מה המקום? בשביל הכסף, בשביל הכבוד. מה הוא? מה המטרה? אין לך כלום. כסף. נו, יש לך כסף. ואותו, מה ההבדל בינך ובין השני? תגיד, אתה מתלבש והולך בבחורים לאיפה ביותר. סך הכל אתה בן אדם. יותר. ואותו אדם המסכן, אני גם כן, אם הוא לומד, הוא עולה עליך, הוא חושב. המוח שלו עוסק בלימוד. אתה לא עוסק בלימוד. אתה עוסק בביזנס בשביל להרוויח כסף, בשביל מה כסף, בשביל איכו, בשביל להתלבש. נו, מה אתה אומר? התלבשת עליך. מה ביקש יעקב ממנו? ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. יש הבדל בינך ובינו? הוא מתקצב, אתה מתקצב, הוא אוכל ואתה אוכל. אתה תראה. מי שאוכל יותר יפה, הוא בטוח שהוא יחיה יותר טוב מזה הארץ שלא אוכל בו. יש עניים שחיים יותר חיים מהעשירים. זה עניין של בריאות, זה עניין של התנהגות, זה יכול לנו, זה מציאות. אז מה יש באדם? מה הדבר החשוב ביותר אצל אדם? תגיד, הדעת. דעת חסרת, נו, יודעים את זה או לא יודעים? דעת חסרת, מה קנית? דעת קנית, מה חסרת? אם דעת קנית, לא חסרת כלום. מה חסרת? לא חסרת כלום. דעת חסרת את המה קנית, מה, זה קנית. דעת חסרת, מה קנית? דעת קנית, מה חסרת? אין לך מה, אתה דומה. זו אמת או לא אמת במציאות. נביא לך איזה עשיר חמור, שיש הרבה פתאים, ואתה למדת. מי יותר חכם? תגיד, אתה למדת. אל תסתכל על התלבושת החיצונית, זה כזה חיצוני. תסתכל על מה יש באדם, החשוב ביותר באדמה הוא הדעת. נכון? אין דעת משוגע, יכול להיות יפה ביותר ובריא והכל, אבל הוא
דעת אלו, שווה משהו, תגידו, משוגע. נו, כלום לא שווה, למה? הוא יפה, הוא גבוה, הוא יכול לצאת לך בוקס יותר חזק. אבל יש לו ערך? אין לו ערך. תקח יהודי, אדם, לא יהודי דווקא, אדם שהוא חושב יותר, והוא כזה וזה, הוא יותר חכם מהמשוגע, הוא יותר טוב מהמשוגע, נכון או לא? זאת אומרת שהעיקר היא הדעת. תתבונן, זה העיקר היא הדעת. אז כמה שאדם לומד. לכן עם ישראל היה חכם מכל העמים, שהוא למד. כל ימיו למד, הכל למד. לכן אתם רואים, צריך את זה. היום עכשיו באמריקה מה עשו? התחילו ללמד בתי ספר, כל הדור החדש. בתי ספר וזינו מה הם לומדים. מה הידיעות שלהם? תגיד. מי שעוסק בזה, או עוסק במסחר, או עוסק במסחר, או עוסק באיזה מדע שלומדים היום, מתמטיקה וכדומה, כמה יש באלה, כמה אחוזים, איזה אחוז בכל זה? אפסי, נכון? כמה מאות מיליונים יש באמריקה? 300. 300 מיליון. כמה יודעים? אפסי, נכון? רוב ככל העם כלום לא יודע. ואלה שיודעים, אז הם יודעים רק את הדבר ההוא. עוסקים במקצוע. אבל המחשבה שלהם, במה מרוכזת? באותו עניין. מהו אותו עניין? משהו קטן. בנושא שהוא עוסק בו, לא יודע. נכון? גם אלה שעובדים, לא כולם פרופסורים. כמה יש פרופסורים? מודדים. וגם כן במטען, בעניין אחד. בעניין אחר הם חמורים גם לב. תורת ישראל נותנת לך כוח של פילוסופיה. אם אתה עוסק באלוהות ודברים כאלה, אתה חושב, לילה ביום, אתה לומד מקרא, אתה חושב על המקרא כל הזמן. זאת העמדה שלך. מה הדקדוק, מה זה, מה זה? תורת ישראל נשמע על בן אדם. אתה יכול לישון בלילה, ללכת לישון, לחשוב, לקום, כל מה שם. לחוץ העניין הזה, בשביל הנשמה שאתה לומד. כשאדם אחרי המוות, כלום. הלך, הגוף נפק לעפר, כעפר אתה ואל עפר תשוב, לא כתוב בעפר תשוב, אל עפר תשוב. כן? אבל אחרי זה, יש את המתים, יש עניין אחרים, ואנחנו תדעו לכם, כשאנחנו מסתכלים על העולם היום, איך אתם רואים את העולם היום? איך אתם רואים את העולם היום? תגידו. גדול. מה? גדול. גדול, כן, אבל מה אתם רואים? מה עלול להיות פה בעולם? בעולם הזה. איך אתם מסתכלים משהו בעל העולם או לא? המשיח עוד מעט. מה? המשיח יבוא עוד מעט. מתקרבים לשישי. סוף השישי. מה אתם מסתכלים על העולם? אתם רואים היום, תתבוננו קצת. דמיון. מה? כולם הם ב... כל העולם מתכונן למלחמה או לא? כל העולם, נכון? ואם מתכונן זה וזה, סימן שצריך ללכת איזה פיצוץ. מי יגבר יותר על השני ויבטיח את עצמו, הוא יפוצץ. והפיצוץ הזה מה עלול להיות? עלול להיות חורבן עצום, נכון? היום הפצצות האטומים הם לא פצצה קטנה היום כמו פעם. היום פצצה אחת יכולה לאבד לך מיליונים בבת אחת, נכון? בשממה גדולה. אנחנו מתקרבים לאיזו תקופה קשה מאוד. ואתם רואים מצד אחר הימים, אומרים שהימים מתחילים להתפשר, כן? אתם רואים, בעולם אומרים ככה, כן? המדענים רואים את זה, רואים את זה במציאות במקום המקומות. מה זאת אומרת להתפשר לך? המים הרותחים, המים הקרחים, הקרח הולך ונימד. כן. ואז הוא ישטוף עולם. זה מציאות. רואים את זה. יכול להיות שאנחנו מתקרבים בימים האחרונים. זה מה שאני מסתכל, למות המשיח. אם אנחנו 6,000 שנה ארץ הזו שממה, ארץ ישראל אני מתכוון, והיום נבנית בצורה שאי אפשר לתאר אותה. הכל שממה היה. אני עוד זוכר את הארץ כשהייתי ילד, כלום כמעט, מעט מאוד. מעט מאוד. והיום, אני הולך בירושלים, עולם אחר לגמרי. בקומות, 15 קומות, זה בניינים אחד על יד השני, על יד השני, קודם, הכל ריק. זה מציאות. מה עלול להיות? אתה יודע?
אתה לא יודע מה בדיוק, צריך להיות משהו. וקיבוץ גליות עכשיו יותר מכל הזמנים. מרוקו היה בק 800 אלף יהודים, עצב את מגמס והיום אפס. אלג'יר, טוניס, התרוקנו, כן? טריפולי, מצרים, התרוקנו מיהודים. כל הארצות האלה כבר אין בהם יהודים בכלל. כל אירופה נגמרה. יש איזה תהפוכות בעולם, זה לא הולך חלק. יש משהו צריך להיות בעולם. צריך לחכות. אנחנו נמצאים בתקופה שלא הרבה הרבה שנים שיהיה איזה פיצוץ. נחכה לזכור עכשיו מה יהיה עם הבחירות של אמריקה גם כן. זה לא משחק. אם יעלה הקושי ההוא, כן? אתם צוחקים, אתה לא יודע. הוא יחזק את הערבים, האסלאם, והתקשרו את האסלאם, והתקשרו אותו, רוצה בתי הנחם העולמי. לא רחוק, נכון או לא? אתם חושבים על זה? לפעמים. כן. החכם זוכר, אולי, כאשר לפני שהיטלר עלה לשלטון, איך הרגשות היו? איך? אני שואל, איך הרגשות היו? אנחנו ידענו מהיטלר כבר לפני שנים שהנאציזם מתחזק. וכשאני ילד עוד, רואים שזה צריך להיות משהו בעולם. ובאמת בא היטלר איבד מיליונים, אולי מי יודע, אולי 200 מיליון נעלמו לעולם, אתה יודע? והיהודים, רגע, אתה לא יודע, לא 200 מיליון, 60 מיליון, 50 מיליון. משהו כזה, כן. הלכו. והיהודים, בעם היהודי בכלל כבר היו 5-6 מיליון. הרג הרבה מהעמים אחרים. את כל השחורים שהיו שם, הרג אותם. הרג הרבה. מלחמה, במלחמה נהרגו עצומים, הרבה מאוד. גם מהגרמנים, כשהיכו אותם בהפצצות. וכמה הם הרגו בעמים אחרים, לא רק ביהודים, בגויים הרג הרבה מאוד, כן? כולם צריכים, יוצאים במלחמה, נהרגים, כן? כל מיני, הרגו הרבה מאוד. זה היה במלחמה, והקדוש ברוך הוא עזר לנו בשביל להציל את עם ישראל שניצול כולו. כל עם ישראל בעולם ניצול. כל יהודי ארץ ישראל, מזרח, צפון אפריקה, הכל, זה מיליונים, ניצלו. ואם היה, לא היה עושה את אותה, הוא לא שגיאה, שכווין אותו הקדוש ברוך הוא בכיוון הפוך, היה גומר עם כל היהודים. הוא היה אומר, אין לי שום דבר אני, שום עם, רק את עם היהודי לחסל אותו. למה? מה יש לו עם היהודי? מה עשו לו יהודי? הוא מזרע מלא. או אני או הוא. מפני שחטאו ישראל, קיבלו את המכה. אני חייתי את החיים וראיתי אותם בעיניי, כמו שהם יום יום אני עוקב אחרי זה. יום יום. בוא נחשב. נעשו ניסים ונפלאות. זה לא שלי אלה. כן, זה שלך. כן, להשתבח שלי. לא, לא, לא. כן, זה שלי. כן, אבל פה אני רשמתי לי. כן, כמה רשם משהו שם, כן. אני אתן לכם איזה מחנה, אל תיקט לי בבית, אני אעשה לכם. איך אתם עכשיו רואים? למדתם היום על שיבול? לא. אה? בצהריים. כן, כן, כן. כן, יש איזה שעה טוב. מחר בבוקר אתם צריכים משהו, איזה חומר? להמשיך את התפילה? אולי כן נמשיך... עכשיו רוצה לעשות סליחות מחר. חלק מהסליחות, בסליחות, החכם רצה ללמד אותנו. חלק מזה. מה אומר? אתה לא יכול להיות מחר פה, לא? אני אחזור ביום חמישי. עד יום חמישי אתה, טוב, זה צריך לעשות אדם לפעולה ולא אותה, בערב גם כן לא? כן, גם כן, אבל יום חמישי אני... עובד עכשיו ביום. טוב, איך שאתם רוצים? אז בסדר, מחר אז אנחנו נכין את החלק מהפיוטים. לא קראנו את זה. מהפיוטים, לא קראנו. אולי נסיים את זה מחר חכם, בהתחלה, ואחר כך... ולא פסקנו עכשיו, ביוצר. כן, קדיש, קדושה ועשרה, זה לא קרה. עדיין היוצר כולו. כן, אוקיי.
אז אפשר לעשות את זה מחר. כן. Because we have...